אדי דאבל די בסטודיו אורבן פרוג'קט, ואנחנו מתקדמים לעבר החלק השני, הפוטוורק. אנחנו נתחיל עכשיו ללמוד כמה חלקים מאוד בסיסיים בפוטוורק, אבל לפני זה אני רוצה לתת לכם טיפים ודגשים למה שצריך לעשות עוד לפני הצעדים האלו. זה מתחיל בידיים וממשיך לרגליים, אז שימו לב. קודם כל נתחיל בידיים. אנחנו לא שמים אותם ככה, אנחנו תמיד נפתח את האצבעות, בגלל הסיבה שהאחיזה שלנו הרבה יותר טובה, וככה אנחנו נמנע החלקה ונגביר את היציבות שלנו בתנועות המהירות בעיקר. דבר שני, בפוטוורק חשוב מאוד שהידיים יהיו בגובה. מה זאת אומרת? להרים את הידיים למצב שאתם עומדים רק על אצבעות. אם אתם לא יכולים לעשות את זה, מה שאתם עושים, אתם פשוט משטיחים את היד למצב כזה, וגם עם היד השנייה, ומה שיוצר שהגובה שלכם הרבה יותר טוב. ככה הצעדים יהיו הרבה יותר מדויקים, הרבה יותר נקיים והרבה יותר יפים. אוקיי, אחרי הדגשים של הידיים אנחנו נעבור לרגליים. האלו שבעצם מבצעים את כל התנועות. בואו נראה. שימו לב לאיך שאני יושב. אנחנו פשוט מורידים את הטוסיק אל הרגליים. אנחנו לא עושים את הדבר הזה. זה לא נכון. צריך להרים את הגוף ולתת לגוף להיות על קצות האצבעות, במצב כזה. שימו לב, כף רגל לא ככה, לא שטוחה, אלא במצב כזה. זה מאפשר לכם להיות קפיצים, ניידים יותר, והכי חשוב לעשות אותו יפה. אוקיי, ואנחנו נתחיל עם ה-6 step, 6 צעדים שאנחנו בעצם עושים אותם במעגל. שימו לב, יורדים עד לגובה הזה, כמו שאמרנו לפני, שמים יד ימין בצד. מניחים אותה ככה שהגוף יהיה טיפה באלכסון. אחרי זה, רגל ימין עושה את הצעד הזה. 1. שימו לב, רגל שמאל, הולך לצד לאחור. 2. או יד ימין בלבד. 3. שתי ידיים, שתי רגליים. רגליים טיפה מכופפות. רגל שמאל מתחת לכל הגוף. 4. 5. מתקרבים. ו6 מסיימים. עוד הפעם. שימו לב, עמידת מוצא, שימו לב לעקימים שלי באוויר. הידיים שלי בינתיים יהיו פה. ותסתכלו עוד הפעם, יותר רצוף. 1, 2, 3, 4, 5, 6. בואו נראה איך אני מתחיל את זה עם הגב אליכם. שימו לב, יד ימין בצד. 1, 2, 3, שתי ידיים, שתי רגליים, טוסי קצת למעלה פה. 4, 5, 6. חשוב מאוד שתזכרו שאת ה-6 עושים לשני כיוונים, גם לזה וגם לזה. תתחילו עם כיוון אחד שנוח לכם, ואז תעברו לכיוון השני, מה שיעשה אתכם הרבה יותר מגניבים. אוקיי, ואנחנו נתחיל ללמוד עכשיו את ה-3 step. שימו לב, מתחילים במצב כזה, שתי ידיים של רגליים, ממש פה בצד שלו של ה-6. אז אנחנו נביא את רגל ימין לצד הזה ונרים את יד שמאל. הפעם השוני הוא שהרגל הזאת אנחנו נשב עליה. 1. שימו לב שוב, רגל ימין, נכנס לפה, רגל שמאל אנחנו נשב עליה. 1. עכשיו אנחנו צריכים להפעיל בין הרגליים, בלי להזיז את היד או את הגוף. זה 2. ועכשיו אנחנו נפעיל בין הידיים ונחליף את הכיוון של הגוף. ובקפיצה עדינה ניישר את שתי הרגליים לאותו מצב שהתחלנו איתו. שימו לב לאט לאט. בקפיצה עדינה. אני חוזר שוב על הצד השלישי. שמים את היד, מרימים את הטוסיק ומיישרים את הרגליים בקפיצה עדינה. עוד הפעם. 1. יד ימין, רגל ימין ישרה. 2. החלפה של הרגליים בלבד. מחליפים עכשיו את הידיים. שמים את היד השנייה ברצפה ובו זמנית מרימים את הטוסיק ומיישרים את הרגליים. וזהו ה-3 step. גם אותו עושים לשני כיוונים.
תתחילו לכיוון אחד, ואז תמשיכו לכיוון השני. ואנחנו נתחיל ללמוד עכשיו את שני הצעדים החדשים, הוק וסלינג. בשונה מהסיקסטפ והטריסטפ, אנחנו לא עושים אותם בסיבוב. אנחנו מסתכלים על נקודה אחת. שימו לב, נקודת מוצא. כמו בסיקסטפ. שתי ידיים פה, עקבים באוויר. פעם אנחנו משתמשים בשתי ידיים בו זמנית. שימו לב. עוברים את הכיוון הזה להתחלה, ואת רגל ימין. 1, 2. זהו הוא. רגל פשוט שטוחה כמעט לרצפה. היא על ענן. זהו הוא. עוד הפעם. נקודת מוצא. לאט לאט. טוב. ונתקדם לעבר הסלינג. תיישר את הרגל הזאת, במצב כזה, ועם הברך, אני אתקדם כמעט עד ענן. אני סובב טיפת הגוף לכיוון הרצפה. סלינג. עוד הפעם, מההוק. מוציאים את הרגל, ושמים את הברך פה. משתמשים בשני ידיים. סלינג. רגל לא פה, ולא פה. זה המצב. שתי ידיים, הראש והפנים לכיוון הרצפה. ובשביל לחזור, פשוט נעשה הוק. ומפה, כדי לעשות את זה לצד השני, אנחנו נעשה שוב את נקודת מוצא, שתי ידיים רגל לכיוון השני. עוד הפעם, מפה, אחרי שסיימנו, 1, 2. פנים תמיד קדימה. אחרי שסיימנו את ההוק, מיישרים את הרגל, הפעם הברך הזאת תהיה פה. עם סיבוב קטן, שתי ידיים. זה הסלינג. כן? שימו לב לעקב למעלה. ולחזור שוב להוק. כן? במקום לעשות את זה לאט, נעשה את זה כבר ברצף. הופ. סלינג. נחזור שוב להוק. נחליף לצד שני. וסלינג. לסיכום, למדנו היום את הפוטוורק, כמה צעדים מאוד מאוד בסיסיים, כמו ה-6-step, 3-step, הוק וסלינג. מקווה מאוד שעזרתי לכם. אם אהבתם, תשאירו תגובה בפייסבוק, יוטיוב, או באתר שלנו urp.co.il. אני הייתי דאבל די, סטודיו אורבן פרויקט, נתראה בפעם הבאה. Peace.